למד שאור השכל גדול מאוד, אי אפשר לזכות אליו, כי אם על ידי בחינת נון, שהוא בחינת מלכות, כמו שכתוב לפני שם ושילון שמו, פירש רש"י לשון מלכות. רבי נחמן עכשיו מוסיף ומעלה פה עוד איזה עניין מאוד מעניין, שאנשים פה הבינו אותו לא נכון, ואני אסביר את העניין. רבי נחמן אומר, אור השכל, קודם רבי נחמן אמר שצריך להסתכל בשכל שיש לו כל דבר, ועכשיו רבי נחמן אומר, תדע לך, אבל האור הזה של השכל הוא גדול מאוד. וכדי לזכות אליו, כדי להסתכל על האור של השכל הזה, לשם כך אתה צריך דבר שנקרא נון. מה זה נון? נון, כוונה מלכות. ואנשים, ונקרא פה טיפה מה נסביר. וזה מבחינת לבנה, כי הלבנה אין לה אור מעצמה, כי היא מה שמקבלת מהשמש. רבי נחמן אומר, הלבנה לדוגמה, הירח, אין אור עצמי. האור של הירח בלילה זה רק ממה שהשמש מאירה עליו. וזהו מבחינת מלכות, דלת לה בגרמה כלום, אלא מה שמקבלת מן החטא, שהיא חוכמה, שהיא שמש, ונעשה אור הלבנה כאור החמה, ונעשה אור הלבנה כאור החמה. עכשיו פה, רבים וטובים הסתבכו בעניין הזה, כי הם בטעות מבינים, קודם כל מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, האור של השמש הוא מאוד גדול, וכדי לקבל ממנו, כדי ליהנות מהאור של השכל, לשם כך אתה צריך צמצום, אתה צריך לבנה, אתה צריך את המלכות, דלת לה מגרמה כלום, ודיינו אתה צריך משהו יותר נמוך מאשר השמש. אתה לא יכול להסתכל על השמש ישירות, אתה כאילו צריך בצורה עקיפה, דרך מסננת כלשהי של ירח או משהו כזה לקבל את האור מהשמש. ומה שבעצם, לכאורה, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה צריך, אתה לא יכול ישר להתקרב אל השמש, אתה צריך מסננים. שזה בעצם, פרשו אותו בצורה עקומה, בצורה של עגל הזהב. מה זה היה חטא עגל הזהב? מה המהות של חטא העגל? שמה בני ישראל אמרו? בני ישראל אמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאוך ממצרים. עכשיו, מה הם חיפשו? הם חיפשו, נעשה אלוהים אשר ילכו לפנינו. הם אמרו, אנחנו לא מסוגלים לתקשר עם איזה אלוהים אבסטרקטי שאנחנו לא רואים אותו. אנחנו צריכים מתווך באמצע. זה סיפור המתווכים, זה סיפור הרבנים, המתווכים, הדעת, שאומרת לך, אתה לא יכול ישר להיות קרוב לאלוהים. אתה לפני כן צריך תיווך, אתה צריך תיווך של מצוות, אתה לא יכול ישר להיות מחובר, אתה לא יכול להיות always connected, אתה צריך כל מיני אמצעים. עכשיו, הסילוף הגדול יותר שסילפו את רבי נחמן, זה שבטעות אמרו שאתה לא יכול ללמוד מרבי נחמן ישירות, אתה צריך שיהיה לך רבנים שהם יסבירו לך, הם מסיבה מוזרה ביותר, הם כן יכולים ללמוד מרבי נחמן ישירות, כן? אבל אתה לא יכול ללמוד מרבי נחמן ישירות, למרות שזה לא ברור בהיגיון. אם אי אפשר ללמוד מרבי נחמן ישירות, אני צריך הם עצמם למדו מרבי נחמן ישירות. מה ההבדל ביני לבינם? אם אין אפשרות לקבל את אור השמש ישירות, אז איך יכול להיות שהם כן יכולים לקבל את אור השמש ישירות? בכל מקרה, הסילוף אומר שאתה לא יכול לקבל מהשמש ישירות, ולכן אתה צריך לקבל מהירח את האור שלך. למה? כי האור של השמש מאוד גדול, וצריך את המלכות, צריך את הירח, שדרכו תקבל את האור של השמש. וזה כמובן פירוש מעוות, שרק אנשים עם חשיבה מעוותת מפרשים אותו, כי לא רק שאתה צריך לקבל מהשמש ישירות, ורבי נחמן פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם כותב, אל תעבור דרך מסננים. אינו דומה השומע תורה מפי הצדיק לשומע מפי מי ששמע. וכולי וכולי. אתה צריך לשמוע ישירות, אתה צריך להתקרב ישירות. לא רק שאתה צריך להתקרב ישירות, אתה צריך להיות הצדיק עצמו. ומה רבי נחמן אומר לגבי הנושא של השמש? רבי נחמן אומר, יש בתורה צוהר תעשה לתיבה, רבי נחמן אומר, יש אבן טוב ויש חלון. רבי נחמן אומר, לא רק שאתה צריך שהשמש תאיר בך, אלא שאתה עצמך צריך להפוך להיות השמש בעצמה. לא רק שאתה לא צריך צמצום, אלא כל הרעיון הוא שבסופו של תהליך תוציא את עצמך מהצמצום ותתחבר כבר לשורש של הכל. אתה עצמך תהפוך להיות השורש, אתה עצמך תהפוך להיות השמש. אז מה פשר העניין? מה זה פשר העניין הזה שצריך מלכות והאור השמש הזה מאוד גדול? התשובה היא די פשוטה, כן? ממש פשוטה. רבי נחמן אומר, דע שיש אור בשיחות הרן, הוא אומר, דע שיש אור שהוא מאיר
באלף עולמות, והאור הזה גדול, ואתה לא יכול לקבל, ואתה צריך את החכם שייתן לך את האור הזה וכו' וכו'. והנושא הוא די פשוט. מה רבי נחמן בסך הכל אמר? רבי נחמן אמר, האור של השכל הוא מאוד גדול. מה הכוונה האור של השכל? האור של השכל פירושו, מהות הבורא בעצמה, היא האור של השכל, היא השורש. השורש של הכל. מה זה השורש של כל הדברים? מהו השורש המפורסם של כל הדברים? המהות של המציאות. הדבר שתמיד קיים, הדבר שלא יכול לא להיות קיים, הדבר שקיים בכל מקום, הדבר שקיים בכל זמן, הדבר שמהווה את המקום ואת הזמן, זה המהות של אלוהים. אלוהים זה לא מישהו. הפוך, הדבר שמחיה את הכל, אנחנו קוראים לו אלוהים. זה לא שאלוהים מחיה את הכל. המהות של המציאות, הדבר שממנו עשוי הזמן, הדבר שממנו עשוי המקום, אנחנו קוראים לו אלוהים. אלוהים זה לא מישהו. בכל מקרה, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה לא יכול לזכות לשכל הגדול אלא על ידי בחינת נון, רק על ידי צמצום. מה הכוונה? הכוונה היא ממש פשוטה יותר ממה שנדמה. השכל של האין סוף, כדי להשיג אותו, לשם כך אתה צריך שכל אנושי. למה? כי לא יראני האדם וחי. מה זאת אומרת? הנושא הוא די פשוט. בפועל אפשר להשיג את אור השכל בשורשו. אפשר? אין דבר כזה אי אפשר. מי שאומר אי אפשר הוא אתאיסט, טיפש, כופר, משוגע, מה שאתם רוצים. קחו את כל הכללות שיש בתורה וגם את אלה שאין בתורה, שימו על הראש שלו. כל מי שאומר שמשהו לא אפשרי, קחו את כל הכללות, את כל הביזיונות, את כל החרפות, שפחו לו על הראש. גם אם אלוהים אומר לך שמשהו לא אפשרי, גם אם אלוהים אומר לך לא ירד אדם בחי, קח את כל הפחי השפה בשכונה, זרוק לו על הראש. אין דבר כזה לא אפשרי, הכל אפשרי. העניין הוא די פשוט. כאשר האדם משיג, ולא רק שזה אפשרי להשיג את השכל, אלא אתה עצמך אמור להפוך להיות השכל. השכל שלך אמור בכלל להתאחד עם השכל של הבורא. אתה בכלל אמור להיות אחד איתו. אתה אמור להיות הוא בכלל. הוא עצמו ממש. אלא מה? שלהשיג את השכל בשורשו, כאשר אתה משיג אותו בשורשו, אתה בעצם, רבי נחמן אומר, הדבר הזה לא אפשרי. למה הוא לא אפשרי? כי כאשר אתה משיג אותו, אתה בעצם מפסיק להיות קיים. עכשיו, להפסיק להיות קיים זה לא בהכרח רע, כן? הרי מה אנשים מנסים? אנשים מנסים להפסיק להיות קיימים, להפסיק להיות קיים, להיות אלוהים, זה לא רע כל כך, כן? בן אדם אומר, אז אם אני אהיה אלוהים, אני לא אהיה קיים. אז לא תהיה קיים, מה קרה בכך? מה כל כך רע בזה שלא תהיה קיים? רבי נחמן אומר שבן אדם, בתורה דלת נראה לי, רבי נחמן אומר, בן אדם צריך להגיע למצב שלא ידע איש, לא ידע איש, אפילו שהאדם לא יודע את עצמו. מה רבי נחמן כותב פה? רבי נחמן כותב פה כי בזמן ביטול שמתבטל על התכלית, אפילו הוא לא ידע את עצמו. זאת אומרת שרבי נחמן אומר לך שתדע לך שהאדם צריך להגיע לדרגת ביטול כל כך גבוהה, שאתה עצמך לא תדע שאתה קיים. אתה עצמך, מתי אתה עצמך לא יודע שאתה קיים? מתי אתה עצמך לא רואה שום אור? כאשר אתה מקור האור עצמו. השמש לא נהנית מהאור של השמש. היא מוציאה את האור החוצה, אבל היא לא נהנית מהאור. אם אתה תהפוך להיות השמש, אתה לא תהנה מקרני השמש. הרעיון הוא מה שרבי נחמן בעצם בא לומר. הוא בעצם בא להסביר לך שתבין שאור השכל הוא גדול מאוד. זאת אומרת שהאין סוף, החוכמה של האין סוף היא גדולה מאוד. היא מעל הדיבור, מעל המחשבה. וכדי לזכות אליו אתה צריך את בחינת הנון. מה זה בחינת הנון? המלכות, העולם הזה, השכל, הצמצומים. הכוונה היא שתבין שהאור של השכל מתגלה אליך באמצעות צמצומים. אל תחפש את האור של השכל בשמיים. אל תגיד אלוהים זה בשמיים, ועכשיו בוא נחפש אותו בשמיים. רבי נחמן אומר לך, לא, אתה רוצה לזכות לאור של השכל, תשיג אותו דרך הנון, דרך הבחינת מלכות, דרך הצמצום. תשיג אותו. מה זאת אומרת? תחפש את השכל שיש בכל דבר. בכל צמצום וצמצום מלובש לך השכל, כי רבי נחמן בעצם הוקשה לו, אמר, רגע, אם אלוהים רוצה שאני אתקרב אליו, וכו' וכו', אז ישר היה עושה הכל אינסוף. רבי נחמן אומר לך, צריך צמצום. לא הכוונה שאתה צריך לצמצם את עצמך, הכוונה שתבין שבעולם הזה, האור של האין סוף, האור של השכל, מלובש אליך באמצעות צמצומים. וכאשר רבי נחמן מדבר על המלכות, מה זה נגיד המלכות? המלכות הכוונה, האני,
שרבי נחמן אומר, אני אמלוך, הנשמה של האדם זה נקרא המלכות שלו. שהוא אומר, אני ואני ואני ואני, זה נקרא מלכות. הוא מולך, האני של האדם, שילד קטן אומר, אני. מה זה אני? אני זה מלך, הוא אומר, אני מלך. דרך בחינת המלכות, בשורה התחתונה, הכוונה היא שהאור של השכל מלומש בצמצומים. זה כל הסיפור כולו. זה לא אומר שאתה צריך לצמצם את עצמך. עכשיו, ומה רבי נחמן מסכם ואומר? הוא אומר, ונעשה אור הלבנה כאור החמה. אתה צריך להגיע למצב, נכון שאתה משיג את השכל באמצעות צמצומים, נכון שהירח אין לו מעצמו כלום, אבל ונעשה אור החמה כאור הלבנה, אור הלבנה כאור החמה, מה זאת אומרת? שהלבנה עצמה תאיר כמו שהחמה מאירה. רבי נחמן אומר, אתה צריך להפוך להיות השמש עצמה, כי הלבנה עצמה אמורה להאיר כמו שהשמש מאירה. אתה לא צריך צמצום. רבי נחמן אומר, אתה צריך להגיע למצב, לצאת מהצמצום. כרגע האור של השכל גדול, אז הוא מלובש לך בתוך בחינת המלכות, בתוך דבר שהוא פחות, כי הוא רק לבוש של השכל, הוא לא השכל, אז הוא מסרק, העולם הזה זה רק צמצומים של האינסוף, זה לא האינסוף עצמו. ורבי נחמן אומר, אתה צריך להגיע למצב שנעשה אור הלבנה כאור החמה, אתה צריך להגיע למצב שבו אתה עצמך תהפוך להיות אלוהים עצמו. זאת אומרת, שאתה תחווה את עצמך כמו שאלוהים חווה את עצמו ממש, אחד לאחד. ואני אוסיף עוד דבר, שזה גם עניין הגיוני, שהכסילים, חסידי ברסלב הכסילים, או כל אלה שלומדים את רבי נחמן הכסילים, לא מבינים אותו, זה דבר מאוד בסיסי ופשוט. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, הלבנה אין לה אור מעצמה. איך אתה מקבל את האור? דרך הירח. אתה לא מקבל את האור דרך השמש ישירות, אתה מקבל את האור דרך הירח, כן? ואז הפסיכים אמרו, כן, זה אומר שאתה צריך ללמוד את הפירושים של רבי נחמן מרבי נתן, כמו כל החוכמולוגים הטומטומים שאומרים, למה אליעד מפרש ככה את רבי נחמן? כי אין לו את ההקדמות של המטומטמים התלמידים שלו, שרבי נחמן אמר שהם עושים הם פו ומפים, שאין להם שום קשר אליו, אומרים, אתה יודע למה אתה מפרש ככה את רבי נחמן? כי אתה לא מטומטם כמו התלמידים שלו, ברור שלא מטומטם כמו התלמידים שלו. אם הייתי מטומטם כמו התלמידים שלו, הייתי דתי כמוהם, אבל לא דתי כמוהם. אין לי את השיגונות שלהם, אני בשכל אחר בכלל. עכשיו, מי שיש לו טיפה שכל בקודקוד, טיפה, אומר, רגע, אבל האדם נהנה מהאור של הלבנה, מהאור של השמש דרך הלבנה. מתי? רק בלילה. בלילה, כשאתה במוחין דקטנות, כשאתה במוחין שאין לך שכל, כשאתה מטומטם, אז אתה לומד ליקוטי הלכות של רבי נתן. כשאתה מטומטם, ואתה בלילה בחושך, אז אתה לא מסוגל ליהנות מאור השמש ישירות, אתה לא מסוגל ללמוד ליקוטי מורן ישירות. אתה לא מסוגל לזה, אז מה אתה עושה? אתה לומד ליקוטי הלכות, אתה לומד ספרים של רבנים אחרים שהם תלמידי רבי נחמן. כי אתה מטומטם, כי אתה בחושך אתה נמצא. אבל אם אתה נמצא באור היום, אז אתה נהנה מהשמש ישירות, אתה לא נהנה דרך הירח. הירח זה רק כשאתה בצמצום, רק כשאתה במוחין דקטנות. מי שיתבונן יראה דרך אגב, שרוב, שאני אומר רוב, הכוונה רוב, לא כל, אומר רוב. רוב הרבני ברסלב, ברגע שמתחילים לתת לך איזו הרצאה בליקוטי מוהר"ן, הם מהר מאוד איכשהו מתחילים לעבור לך לחז"ל, לליקוטי הלכות, לכל מיני ספרים של צמצומים. למה אני אומר צמצומים? כי רבי נחמן אמר שהוא גבוה מעל כולם. אז אם אתה מתחיל לפרש את רבי נחמן לפי חז"ל, או מתחיל לפרש את רבי נחמן לפי רבי נתן, זה נקרא שאתה מתחיל לרדת לצמצומים, כי רבי נחמן ניסה לקחת אותך מעל חז"ל, ניסה לנתק אותך מחז"ל, ניסה להסביר לך שהוא גדול יותר מכולם, שתנסה להתחבר אליו, תעזוב אותך מהחז"ל, תעזוב אותך מהתורה, מהתורה של היהודים. רבי נחמן אמר, אני נסמך על התורה. מה זאת אומרת נסמך? רבי נחמן אומר, הגדול נסמך על הקטן, אני יותר גדול מהתורה. מה זה התורה? משה אמר משהו, אתה מקשיב לו. מישהו, לא פגשת אותו מעולם, איזה פסיכופת אחד עלה להר, ישב שם, לקח לו 40 יום. למה דרך אגב הוא לא רצה שיעלו איתו להר? למה? כי היה לו שם אוכל. אם היו עולים איתו להר, היו מגלים שיש שם אוכל, אומרים, אז אתה לא באמת דיברת עם אלוהים. אז הוא אמר, לא, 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 אתם תשארו פה, תנו לי, אני על להר, אני אדבר עם אלוהים לבד. ואז הוא שם עשה לו את הנח, ככה נח מהמשוגעים על 40 יום, אחר כך לקח איזה אבן, חקק עליה 10 דיברות. 40 יום לקח לו להבין 10 דיברות, והביא את הסיפור של היהודים. רבי נחמן אומר,
קרא, אסמכת בעלמא הוא, אני נסמך על התורה. מה זאת אומרת נסמך? הכוונה, אני נשאל עליה, אני גדול יותר ממנה. התורה הזאת, מה זה התורה הזאת?